אני רות רזניק, תושבת הרצליה 47 שנים, אם ל3 ילדים שגדלו והתחנכו בעיר הזו בבית ספר ברנר, גרה במרכז העיר. עידן בן עזרי, בן 28, תושב הרצליה הירוקה, בוגר תואר ראשון במשפטים. שמי יוסף לונדון, אני בן 62, אני גר בהרצליה צעירה, נשוי, אב ל3 ילדים. תמי זיתן, בת 44, אימא ל4 ילדים, נשואה לאבי, גרה בהרצליה מעל 20 שנה, בהרצליה הירוקה, בעלת תואר ראשון בפסיכולוגיה, תואר שני במנהל עסקים MBA, מזה 7 שנים בעלת עסק לניהול עסקי וייעוץ במערכות מידע. מתן פרק דלין, דור רביעי בהרצליה, משכונת נווה עמל, בן 25, סטודנט לכלכלה, שנה שנייה. אני אייל אורון, בן 36, בן זוג ללימור, אב לירים ולכלב איצקו, תושב הרצליה מלידה, גר בהרצליה הצעירה, עורך דין, עובד בתחום ביקורת פנימית, חברות הייטק. שלומית לגלי כהן, הם 3 ילדים, תושבת נווה עמל, פעילה קהילתית בשכונה, בקבוצה חדשה שהוקמה בשם עמל. אלון פלח, נשוי, אב ל3 ילדים, יליד הרצליה, מזה 41 שנה, גר בהרצליה הירוקה, תושב העיר, גדלתי בעיר, וכמו כן ילדיי ממשיכים את המשך הדור שלי. ליאת תימור, מהתקשורת אל הפוליטיקה, אימא ל5 ילדים, תושבת הרצליה ב'. אני מתכוונת להמשיך את מה שאני עשיתי במשך שנים רבות, לעבוד למען נשים, ילדים ובריאות הציבור. צריך לטפח את דור העתיד בעיר שלנו, להשקיע בצעירים ובנוער שיוכלו להמשיך ולהתגורר בעיר המדהימה שלנו. כחבר במועצה, אני אבקש לקדם את נושא דיור בר ההשגה, ביעור נגע הגזענות, שיפור תחושת הביטחון של התושב ושיפור השירות לאזרח. הנושאים שהייתי רוצה לקדם בקדנציה הזאת זה תיירות, תרבות וטיפוח העיר. קיימות, איכות סביבה, מינהל תקין ושקיפות, אלו נושאים שאמשיך לקדם גם בקדנציה הבאה. אני רוצה לקדם את האינטרסים של שכונת נווה עמל ואת החינוך בכל העיר. חינוך, תרבות ונראות העיר, אלה הדברים שנפעל למענם בקדנציה הנוכחית. אשמח לקדם נושא של פיתוח תשתיות בעיר, בטיחות, החזקה וכמובן נושא החינוך בעיר. ממשיכים בדרך הנכונה, הרצליה שלנו, ברשות, ליונתן, 22 לאוקטובר. אנחנו נתראה בקלפי. משהו טוב. עומד להתחיל.